אני רוצה להגיד לכם רק משהו לגבי ג'נין. קודם כל הזדעזעתי מהסרטון שהיום הראו לי שצבא ההגנה לישראל, צה"ל, בשפה הערבית, מדרבן אנשים ישראלים להיכנס לעשות קניות בג'נין. מטורף. אותו בחור דרוזי, שאני מאוד חבר עם הדרוזים, שירתתי איתם גם בצבא, והם גם חברים טובים איתי, עוד מהם של הכדורגל וכאלה, הם אמרו לי שיש להם פרסומות לעשות קניות דווקא במקומות של הפלסטינים, במחירים שהם חמישית ורבע מחיר מה שיש בארץ, מדרבנים אותם להיכנס לשם. מי? צה"ל, צבא ההגנה לישראל. אני הייתי בהלם מוחלט, טוטאלי. כאילו, אנשים פה אין להם מה לאכול, העסקים פה קורסים, ושולחים ישראלים, יהודים או לא, אבל ישראלים, לקנות אצל פלסטינים ערבים. כאילו, כמה אוהבים אותם פה, אימא'לה. שנית, אני רוצה להגיד לכם משהו. כואב לי מאוד על הדבר הזה, הרי חטפו אותו שהוא היה חי. אבא שלו מהפחד עם הדוד ברחו. עכשיו, תבין, הם חיות אדם. הם חיות אדם ברמה שאולי סוף סוף אלה שגרים פה, הערביי ישראל, אולי סוף סוף יעריכו איך מעריכים אותם ואיך מכבדים אותם, איך מטפלים בהם בבתי חולים היהודיים, הישראליים. אולי באמת שיעריכו באיזה ארץ הם נמצאים, בארץ שמקבלת ומכבדת ומטפלת בכל תושביה. כאילו, ישראל זה גן עדן לערבים. כי אנחנו רואים איך בסוריה מתייחסים שם אחד לשני, ובירדן, ובעיראק, ובאיראן, ובמצרים, ובכל מקום שהם גרים שם, הם ממש חרבם תבוא, הם מחריבים אחד את השני, ופה גן עדן, ועוד הם הורגים אותנו. זה לא להאמין, זה לא להבין כמה כפיות טובה, כמה העולם הזה הפוך, כמה העולם הזה דפוק, כמה... לא להאמין. אבל הדבר היותר שאני רוצה להתייחס לזה לעניין של ג'נין, שככה התבקשתי, זה שאני פשוט סוגד, מעריץ את הדרוזים. אני פשוט אומר להם מכאן, כל הכבוד לכם. כל הכבוד לכם, לדרוזים, הלוואי שפה היו מתנהגים ככה. כי שחטפו להם גופה, לא חי, גופה. הם סגרו את המדינה, הם הלכו לתוך המחסום, הם חטפו אנשים, הם היו עושים פה טרור בצדק. כי יש להם כבוד לחיים ולמתים, ואנחנו לנו כבוד לעצמנו. אנחנו חוטפים לנו, אנחנו יושבים בשקט, שותקים. כנראה שצריך להיות בקטע הזה דרוזים. איך אמר לי מישהו, ערבי שאוהב אותנו? אמר לי, אני אומר לך, יש לכם קטעים, שהלוואי והייתם ערבים. כי כנראה שאת הערבים משחררים. יהודים אם משחררים זה תמורת 1,000 מחבלים, או שעד היום לא משוחררים. וזה קורה רק במדינת ישראל, מדינת היהודים. שליהודים פה אין כבוד, לא לגופות, לא לחיים ולא למתים. כל הכבוד לדרוזים. שיש להם כבוד. שיש להם ערך. שיש להם עוצמה. יש להם מילה. מה שאנחנו פה איבדנו עם שלטון רופס ואיכסה אחד גדול. זו דעתי. אני מקווה. אם מישהו נפגע מהדעה שלי, מקווה שהוא נפגע בול.